אז שוב ערב טוב לכולן, ובאמת היה לנו פתיח מדויק לשיעור מדויק. הנושא, אנחנו באמת עוסקות בדיוק, ואנחנו ננסה ככה להבין גם מהו דיוק אצל כל אחת בתוך החיים שלה, וננסה ככה לראות איך אנחנו יכולות להיות יותר מדויקות לעצמנו, איך אנחנו יכולות להיות יותר מדויקות אל מול אנשים אחרים, בפעולות שלנו, במילים שלנו, בכוונות שלנו, וננסה באמת לשזור את זה ולראות איך אפילו דרך צעד אחד קטן אנחנו נוכל ליצור שרשרת אירועים אולי קצת יותר מדויקת בתוך החיים. אז אני אתן איזשהו פתיח שכזה עולה לי אינטואיטיבית, ואחר כך אני גם אשמח לשאול אתכן איזושהי שאלה שאיתה נתחיל את השיעור עצמו. חשבתי הרבה באמת על דיוק בתוך החיים, ואני תמיד בוחרת את הנושאים לשיעורים באמת באמת מתוך הזווית האישית שלי, כי אני יודעת שכל מה שאני פוגשת, כל אחת פוגשת ברמה כזאת או אחרת בתוך החיים שלה. ואני לאחרונה פגשתי הרבה עניינים שקשורים לדיוק, אולי אני אשתף אתכם באיזושהי דוגמה בהמשך שהיא תוכל לתת ערך לתוכן שאני רוצה להביא היום. וממש ככה רגע לפני השיעור כתבתי לכם שזה שיעור על דיוק, ודווקא בשיעור על דיוק אני מבקשת טיפה לאחר אותו, שזה מי שהייתה בשיעורים הקודמים יודעת שזה לא אופייני וזה אף פעם לא קרה, אבל תמיד הנושא שאני בוחרת לשיעור הוא תמיד מביא אותו ממש בצורה חיה בשיעורים עצמם, בצורה מאוד אותנטית. ואחד הדברים היפים, ואולי את זה אני אניח כאן בפתח השיעור, שלפעמים יש לנו תחושה של איזה אי דיוק, כמו למשל לאחר את השיעור ברבע שעה, ואז להרגיש שאיחרתי או שזה לא מדויק, אבל איך שעליתם כאן, אמרתם לי, או לפחות כמה אמרו, שהעיכוב הזה של הרבע שעה היה מאוד מדויק עבורכם. וזה כבר תובנה יפהפייה בעיניי להתחיל איתה את השיעור על דיוק, שלפעמים קורים לנו כל מיני דברים, אפילו בואו ניקח את זה לרמה הכי פשוטה, אנחנו פוגשות פקק, או אנחנו מתעוררות באיחור, או שיש איזשהו עיכוב, או כל דבר אחר, ובתחושה הראשונה זה לא צריך להיות ככה, זה לא מדויק, או זה לא טוב, זה לא נכון, זאת הפרשנות האוטומטית שלנו, ובסוף מתברר שדווקא האיחור הספציפי הזה הוליד או איזה מפגש נורא מעניין פתאום, שאם הייתי בכל זאת מגיעה בזמן הוא לא היה קורה, או כל מיני דברים ככה, נקרא להם קוסמים קטנים, ש, שדווקא מהמקומות האלה מגלים שדיוק נמצא גם באי דיוק לפעמים, כשאנחנו ערות לו, כשאנחנו מבינות, כי לצורך העניין, אני אם הייתי ממש מתבצרת בדיוק שלא, אם אמרתי שהשיעור בשש, אז השיעור בשש, והייתי ממש מביאה איזה מאמץ יתר, ואולי הייתי מגיעה לכאן קצת עם הלשון בחוץ, לא הייתי באנרגיה המתאימה, כי לא הייתה לי פניות רגע כזה לאסוף את עצמי או לנשום, יכול להיות שזה היה נראה אחרת. ולפעמים ההחלטה הזאת לזרום עם מה שהמציאות מביאה לנו, ולפעמים היא מביאה לנו את זה כעיכוב, מתברר כמהלך די טוב, אפילו למסביב. זאת אומרת, אנחנו אף פעם לא באמת יודעות ורואות את כל התמונה הרחבה. אז הנה, התחלנו את השיעור בהבנה שהכל מדויק בסופו של דבר. אז אני רוצה להתחיל את השיעור עם שיר, ואחר כך אני רוצה לשאול אתכם שאלה, ואיתה אנחנו כזה נמשוך חוט. והשיר שאני רוצה לפתוח איתו את השיעור זה שיר שמבוסס על סיפור אמיתי, מה שנקרא, כמו כל השירים, אבל זה ממש ממש במדויק. בעברי, הרבה הרבה שנים אחורה, הייתי ממש מאחרת כרונית. זאת אומרת, גם אם הייתה לי אפשרות לצאת בזמן,
הייתי מייצרת איזה דברים מסוימים, פעולות, כדי בכל זאת לצאת באיחור או בלחץ, מין דבר שכזה, אולי חלק יזדהו. ו... ואני מגיל 19 לומדת התפתחות ולומדת רוח אצל המורה שלי, וכתבתי שיר על האיחורים. אז אני מגישה לכם אותו ממש בשיעור על איחורים ועל דיוקים, והוא נקרא "איני מאחרת עוד", והוא מהספר פלא. כמו צמאה במדבר באתי אליה, רעבה לאהבה ושבעה מדי מכאב. את לימודי החיים החשובים ביותר קיבלתי אצלה בפתח הדלת. כשהגעתי באיחור היא אמרה, ממי שלי, את יודעת, לאחר זה לבזבז את הזמן של האחר. וכשהוספתי עוד לאחר, אמרה, דעי לך, כשבן אדם לא מדויק בזמנים, הוא לא מדויק גם במקומות אחרים. ובאחד הימים כשדפקתי רבות עד שפתחה, היא אמרה, הדפיקות שלך חלשות, לא שומעים אותך. תתחילי להיות יותר נוכחת בחיים. מעכשיו תצלצלי רק בפעמון. שידעו שאת כאן. וככה באתי אצלה, פעם אחר פעם, להזין את נפשי במטעמי הרוח שלה, ועל כל פיסת שמיים שהייתה מורידה לי, שמרתי כמו על יהלום. כמה לידות עברתי אצלה, מחלצת את עצמי מבורות האגו, משילה קילוגרמים של עבר, תמיד יוצאת מדלתה עם ידיים מלאות בחוכמה ובכוחות של מעלה, לומדת לצלצל את קיומי ואיני מאחרת עוד. ואני באמת לא מאחרת עוד. ברור שיש יוצא מן הכלל, כמו ממש הרגע הזה שבו איחרתי לשיעור, אבל אני חושבת שאחד הדברים שהבנתי עם השנים זה שלהיות רוחני, אבל על באמת, בעומק, בחיבור הנכון, זה להיות אדם מאוד אחראי, זה להיות אדם מאוד מדויק. זאת אומרת, אם הייתן שואלות אותי מה המילה החלופית שלי לרוחניות, הייתי אומרת לכן אחריות. הייתי אומרת מדויקים, להיות מדויקים. ואני חושבת שאחד הדברים שבזכותם היום אני נמצאת במקום שאני מרגישה מחוברת בעשייה שלי, בדברים שיש בחיים שלי, הם בעצם נובעים מכל הרגעי דיוק ששזרתי. ואולי שווה להגיד שדיוק זה לא דבר סטטי, זה משהו שהוא מאוד תהליכי, הוא משתנה בתוך החיים, אנחנו כל הזמן מדייקות את עצמנו, וגם הדרך, הרוח, החיים עצמם כל הזמן מדייקים אותנו. זה אנחנו שאולי קוראות לדברים שהחיים מביאים לנו טעויות, כאבים, פצעים כאלה ואחרים, אבל בסוף החיים לא עושים טעויות. הם עושים לנו רק הזדמנויות לתקן, הזדמנויות לדייק את הדרך שלנו. אז ככה בפתח השיעור אני רוצה קודם כל לשאול אתכן, כשאתן שמעתן שהנושא של השיעור היום הוא דיוק, ומתעסקים על איך לדייק את עצמנו יותר, נורא מעניין אותי ככה, אם אתן יכולות לשתף אפילו באמת בלכתוב בצ'אט, מה הדבר הראשון לאן זה לקח אתכן? איפה האי דיוק שלכן? או מה אתן מבקשות לדייק בתוך החיים שלכן יותר ויותר? אנחנו נוריד את זה יותר לקרקע בהמשך השיעור, דרך כל מיני דברים שככה הבאתי היום, לא יודעת אם לומר כתרגיל, אבל כאיזושהי התבוננות, ואולי זה ייקח את מה שעכשיו תרשמו לעוד לאיזשהו צעד קדימה. אבל באמת נורא מעניין אותי ככה עם איזה תוכן אתן מגיעות לשיעור היום, אם יש לכם, אם זה עורר בכם שאלה מסוימת על דיוק וכן הלאה. אוקיי. תודה על מה שכתבתם על השיר, אני עכשיו רואה.
דיוק מבחינתי זו הקשבה עמוקה, אינטואיציה, כן. זה ידעד לי כמו הדבר שהכי חשוב בתקופה הזו, כשכל כך סוער בחוץ ובפנים, כן. אותי זה פגש בהקשבה לקול הפנימי שמנחה אותי לדייק. מי שכל הזמן מדויק מתוך אגו ומפחד ליפול זה לא אמיתי. האיחור מדי פעם נותן לגיטימציה לבדוק מאיפה זה נובע. יפה מירי, ממש מתחברת למה שכתבת. כן, דיוק, אינטואיציה, כן, לחלוטין. הנה, מאיה כותבת, דיוק לעצמי, כדי שיוכל להעביר את המסר שלי החוצה במדויק. כן, נורא מעניין, אתם יודעות, אמנם שאלתי אתכן, נגיד, איפה אתן לא מדויקות, או מה הייתן רוצות ככה לדייק יותר, והנה גם אפרת כתבה, עבורי הדיוק הוא להוריד כמה שיותר מסכות, נורית, דיוק עצמי הוא תהליך, הוא מביא לבהירות לחלוטין, זה גורם לעבור את החיים כמו כלי שכיוונו אותו, ולא כמו זיוף אחד גדול. איך היקום מסתנכרן לנקודה המדויקת. מקסים, מקסים כל הדברים שאתן כותבות כאן. ומה שהכי הכי מעניין לראות זה שהאמת היא שלא משנה מה הייתן כותבות, אם הייתן כותבות שאתן רוצות להפסיק לאחר, או אם הייתן כותבות שאתן רוצות לדייק את המערכת יחסים שלכם, או את ענייני אוכל ותזונה, או כל דבר בתוך החיים, אנחנו כנראה אם היינו מעבירות את הנושאים האלה דרך מסננת, היינו מוצאות שבסוף בסוף בסוף זה הכל קשור לחיבור פנימי. הכל קשור ליכולת שלנו להיות בהקשבה אמיתית לעצמנו. הרי איפה החוסר דיוק קורה יותר מתמיד? זאת אומרת, כשאפילו כזה תנסו להסתכל איפה על כל מיני סיטואציות שבהן הרגשתן שהייתן לא מדויקות בצורה כזאת או אחרת. סביר להניח שזה תמיד היה קורה אל מול הבחוץ, רוב הפעמים, אולי לא תמיד אבל ברוב הפעמים. הלכתי למקום שלא באמת רציתי, עשיתי משהו שלא באמת בעומק רציתי. זאת אומרת, כשאנחנו מעניקות לבחוץ יותר כוח מאשר לכוח הפנימי שלנו, שמה השיווי משקל של הדיוק הפנימי שלנו מתערער, מתחיל לזייף כמו שמישהי כתבה. באמת הכלי שלנו הוא לא מכוון, הוא מנגן מנגינה אחרת, והרבה פעמים זה קורה כשאנחנו מנסות להיות בקצב או בדעה או בציפייה של מישהו אחר. כי תחשבו על זה באמת, אני לוקחת את הדוגמה של מי שכתבה על הכלי והכיוון, כי זה ממש מדויק, שבסופו של דבר, הרי לא כולנו גיטרות לצורך העניין, נכון? כל אחד יש לה את הניגון שלה. יש מישהי שהיא כלי מיתר, ויש מישהי שהיא קלידים, ויש מישהי שהיא כלי הקשה, וכן הלאה וכן הלאה. וכל אחת מנגנת את הניגון שלה. אבל אם אני בכלי מיתר שלי ארצה להתאים את עצמי לכלי נשיפה למשל של מישהו אחר, סביר להניח שהניגון שיצא ממני הוא לא הרמוני, לא לי ולא לאחר, ודווקא במקום, וזה קצת הסוד הגדול אני חושבת, או ההבנה הגדולה, שדווקא כשאנחנו אותנטיות לכיוון הפנימי שלנו, האמיתי, ונושפות החוצה, נושבות החוצה, את הניגון האמיתי שלנו, של מתי מתאים לנו ומתי לא מתאים לנו, ומה הקצב שלנו, ומה הטעמים שלנו. כמה פעמים זרמתם עם איזו ארוחה, עם איזושהי סעודה, שלא הייתה מדויקת לכם, או לא סעודה, זה יכול להיות כל דבר, אבל אני בטוחה כי זה נושא שמדבר לכולנו, והוא פוגש אותנו בכל מצב בתוך החיים. והדבר היפה בהתפתחות זה שכל הנושאים שאנחנו עובדות עליהם הם כמו חרוזים באותה השרשרת. ולכן אם אנחנו אפילו רק מדייקות או עובדות על איזשהו נושא אחד,
ומנסות לדייק אותו ומנסות ככה ללטש אותו בתוך החיים שלנו, הוא באופן אוטומטי משפיע על שאר החרוזים, הוא באופן אוטומטי כמו מייצר תנועה חדשה בכל המערכת שלי, ואז אני יכולה גם להתפנות לדבר הבא ולדבר הבא, ממש כמו כיוון של גיטרה, ברגע שמיתר אחד מכוון עוברים למיתר השני, עד שכל הגיטרה בסוף מנגנת בהרמוניה ובצלילים נכונים. ולכן דיוק הוא גם תהליך מתמשך, גם לא תמיד מה שהיה מדויק לי אתמול הוא בהכרח מה שמדויק לי היום. הרבה פעמים אני שומעת נשים שיש להם משהו כזה קבוע בלוז, משהו טוב, כמו איזושהי התעמלות או כמו איזושהי שגרה מיטיבה, אבל לא תמיד אנחנו אותו הדבר בכל יום. ויכול להיות שאתמול מאוד התאים לי ללכת לשיעור הזה, ויכול להיות שהיום לא כל כך מתאים לי, כי משהו במצב הפנימי שלי מכוון אחרת. היום אני אולי זקוקה יותר למנוחה, או אם אני אלך זה ייצר לי עומס כי לא הספקתי משהו אחר. זאת אומרת, ההקשבה פנימה היא פעולה יומיומית. היא לא משהו שאו שיש לי אותו או שאין לי אותו. היא משהו שאני עובדת עליו כל הזמן, כל הזמן. אז אמרתי שאני אתן ככה איזה דוגמה, כי זה נושא שליווה אותי בזמן האחרון. ולמי שהייתה בהשקה קודם כל, אני לא הזדמן לי עוד להגיד לכם תודה רבה על הנוכחות שלכם ועל המילים הטובות וההודעות שבאו אחר כך. ואני רוצה לתת איזושהי דוגמה מאותו ערב, משהו על פניו באמת נורא פשטני ופשוט, אבל הוא עמוק, כי הוא קשור לדיוק. כשחשבתי על מה ללבוש לערב הזה, אז אני אגיד שקודם כל הערב הזה היה אמור להיות באוקטובר, וכמובן שהוא נדחה. וכבר רכשתי סמלה עבורו, אוקיי? לאוקטובר. והגענו לזמן שהגענו, שערב ההשקה כבר קרה, וחשבתי שוב מה ללבוש. ושמתי את הסמלה, וצילמתי לחברה שהיא סטייליסטית שלי גם, והיא כזה הרבה פעמים נותנת לי את דעתה, ויש למה להקשיב לה, אני מאוד אוהבת את הטעם ואת הדעה, והיא לא כל כך אהבה. היא אמרה לי, לא, זה לא נראה לי מתאים. ו, ופשוט הנחתי לזה, וקבענו לצאת ולחפש בגד אחר. וכך היה, ויצאנו, ומצאנו איזה בגד שלא הייתי מאוד שלמה איתו, והוצאתי עליו לא מעט. וכשחזרתי הביתה, וממש לקראת, אני חושבת, יום לפני ערב ההשקה, מדדתי שוב, ואמרתי, לא יכול להיות שאני עושה ערב שכל כך מבקש חיבור פנימי עמוק אל עצמי, ואני אלבש משהו שאני לא ארגיש בו בנוח. זה כאילו היה נראה לי כל כך מנוגד למה שאני רוצה להעניק, להלך הרוח שאני רוצה להיות בו, ופשוט כתבתי לה הודעה ואמרתי לה, אני לובשת את הסמלה. אני מרגישה שזה זה. זה נוח לי, בעיני רוחי ככה אני צריכה להיראות, וזהו. וכשהיא הגיעה ביום של ההופעה וראתה את הסמלה שבחרתי, היא ממש שמחה שלבשתי אותה, לא רק בגלל שזה היה לי נוח ומחובר, כי התמונה לא באמת העבירה את מה שהסמלה באמת במציאות נראתה. אבל אני רוצה בעצם לתת כאן את המסר הזה של לפעמים קולות הבחוץ יכולים מאוד לערער אותנו, יכולים מאוד לקחת אותנו לאזורים של ריחוק ממה שהאינטואיציה שלנו אמרה, או מה שאנחנו מרגישים שנכון עבורנו, כי שוב, אני כלי מיתר, יכול להיות שהיא כלי אחר, ודווקא המקום שבו אנחנו נשענות פנימה על שאלות פנימיות, כמו מה חשוב לי באמת,
ופה זה אמנם קרה לי אל מול בגד, אבל ברור לכם שאתם יכולות לקחת את זה לכל נושא. זה בעצם להישען על תשובה פנימית, להישען על חיבור פנימי. ואחד הדברים שלי מאוד עוזרים זה גם לשאול מה אני צריכה כדי להיות יותר מדויקת באותו הנושא. זאת אומרת, מה אני צריכה כדי להיות יותר מדויקת בלבוש שלי או באוכל שלי. אז אם אני אקח את זה רגע על הלבוש, כי זו דוגמה שפשוט התחלתי איתה, אז אני אמשיך את הקו. אז בעצם ישבתי ובאמת שאלתי את עצמי, כי זה דיוק, דיוק זה לשאול שאלות, זה לעשות בירורים פנימיים. אז מה אני צריכה כדי להיות יותר מדויקת בלבוש שלי? ועברו בתוכי כמה תשובות נורא ברורות, והם הרבה פעמים קשורים לערכים שלנו ולתפיסה הפנימית שלנו. אז אחד, היה לי ברור שנוחות זה ערך עליון מבחינתי, והיה לי ברור שבדים טבעיים זה משהו שמאוד מאוד חשוב לי, שגם הגוף שלי ינשום טוב ולא יהיה במצוקה כזאת או אחרת. צבעים רכים, כי זה הצבעים שאני מתחברת וזה מה שאני רוצה לשדר. וגם להחזיק בתמונה הכי גבוהה שלי, איך אני נראית. כמה פעמים עם יד על הלב שואלת אתכם, ואם אתן יכולות ממש לענות, אני ממש ממש אשמח, כדי שאני אדע א' שאני לא לבד בזה, ואולי שגם אתן, מי שכאן, ידעו שהן לא לבד. כמה פעמים לבשתן בגד שלא היה מדויק לכן, ובחרתן אותו בכל זאת, אחד, כדי להרשים, ב', כי הסתובבתם עם אדם מסוים והתאמתן את הלבוש לסביבה שאליה אתן הולכות. כמה פעמים זה קרה לכם? או עזבו כמה. זה קרה לכם? המון. תודה. המון המון. שנים, את כל שנים, היום שנים. כאילו, כל היום נחווה אחרת, זה מדהים. ממש, תודה. הנה, גם אתן כותבות, בטח, בטח. אז יופי, קודם כל תודה. שמחה לדעת שאני לא לבד. אבל אתן מבינות שזה רק דוגמה קטנה מיני רבות, שהלבוש זה אמנם הדוגמה הכי יומיומית, כי זו בחירה שאנחנו מבצעות כל יום, אולי אפילו כמה פעמים ביום. ואני חושבת שאם אנחנו נתחיל מהדבר הקטן הזה, של באמת לבדוק גם מה מונע ממני לדייק, מה מונע ממני ללכת עם מה שבאמת בא לי ללכת. האם זה איזושהי דעה שיש לי, אמונה שיש לי, חוסר הביטחון של מה יגידו, מה יחשבו, או איזה קיבעון. כן, ומי שכותב, וכמו שדיוק הבגד יכול להשתנות, כך גם הדיוק הפנימי, חד משמעית. חד משמעית. אני כל כך הרבה פעמים לבשתי בגדים שפשוט הרגשתי לא בנוח. לא בנוח בפיזי. לחץ לי, צמוד לי, לא נושם לי, וזה משפיע על ההלך רוח, וזה בעיקר ייצר אצלי תחושה של אני לא בהקשבה לעצמי, את מי אני מרשימה. כאילו עבור מי בעצם התלבשתי. למה? וזה בעיניי תהליך של דיוק, של באמת להתחיל לשאול את עצמנו שאלות, ממש בירור. הנה אפרת, תודה שכתבת את זה. היא כותבת כמה פעמים הבעתי החוצה את מה שחשבתי שרוצים לשמוע. כן, כן. ולהיות מדויקת עבורי זה להיות גם מחוברת לערכים. להיות מחוברת לערכים שלי זה לחיות את הדיוק שלי. הרי אם אנחנו יודעות שאנחנו לפחות במינימום מורכבות משלושה גופים, מגוף, נשמה, נפש, לשאול כל אחד מהחלקים האלה מה הוא רוצה. הגוף שלי, מה הוא רוצה? הוא רוצה שיהיה לו נוח, הוא רוצה לנשום, הוא רוצה להתנוענע בקלות.
למה אני צריכה, בגלל שהנפש שלי עוד מתחבטת בחוסר ביטחון או בצורך לאישורים או בהרשמת האחרים, בעצם לסתום את הפה לגוף שלי, לא להתחשב. וכשאני לא מתחשבת באחד החלקים שהם אני בעצם לא מתחשבת בעצמי. ומי שלא מתחשב, חישוב מלשון חוב, זה יוצר חובות פנימיים לעצמי. כן. אוקיי, אתם יודעות, זה מעניין, לפני השיעור ככה בדקתי מה הפירוש של המילה דיוק במילון. והיה כתוב שם משהו כמו במדויק, והיה כתוב לא יותר ולא פחות, מדויק. וזה היה ממש ממש יפה בעיניי, כי אם באמת הייתי יכולה לתמצת מה זה אומר להיות אדם מדויק, זה לא לתת יותר ממה שיש לי, או במילים אחרות, לא להיות במאמץ, ומהצד השני, גם לא להחסיר מהכוח שלי. ולכן דיוק הוא גם המקום הזה שיש הלימה בין היכולת שלי, המסוגלות, לבין הרצון שלי. לפעמים אני רוצה מאוד מאוד משהו, אבל אם אני אהיה מאוד מאוד כנה עם עצמי, לא בטוח שיש לי את היכולת, או לא בטוח שיש לי את המסוגלות. לפעמים אנחנו כל כך מעמיסות על עצמנו, עוד משימה ועוד מטלה ועוד 1001 דברים, ואנחנו ממש מעמיסות, ואנחנו לא נמצאות בדיוק, אנחנו נמצאות באובר, אנחנו נמצאות במאמץ יתר. בתרבות שלנו הרבה פעמים מעריכים מאמץ יתר, הרבה פעמים מתרגמים את זה לטוב לב, שמאמץ, וואו, איך היא התאמצה, או יצאה מגדרה כדבר חיובי. אבל בשפה של הרוח, זה לא באמת דבר מיטיב. זה לא באמת מדויק ללכת רחוק מעצמנו, להשתמש בכוחות האקסטרה שלנו. אנחנו צריכות להיות מדויקות בכוחות שלנו, בריכוז האנרגיה שלנו לדבר, ולא לקחת את עצמנו לקצה, ולא לקחת את עצמנו גם לחוסר. אז זה אומר גם להיות מדויקת בזמנים, להיות מדויקת במילים, להיות מדויקת, זה כמו שאתן עכשיו תכינו אוכל, איזשהו מאכל, אתם לא תשפכו תבלינים בלי איזה מגבלה או בלי איזה סינון, כי אחרת האוכל לא יהיה אכיל. ואתן תשימו במידתיות, ולכן להיות מדויקת זה להיות מידתית. מה זה מידתית? זה לדעת מה המידה שלי, לפי המידה שלי מה אני מסוגלת. הרבה כאבים שיש לנו זה כי אנחנו או במאמץ יתר למשהו שאנחנו לא באמת מסוגלות לו. וזה מייצר אצלנו אחר כך פער מאוד גדול בין מה שאני חושבת שאני יכולה, רוצה, לבין מה שאני עושה באמת. כן, אני יכולה להגיד משהו קטן? בטח, אפילו גדול. מתוקה. קודם כל, זה זרק אותי שאמרת עכשיו במידה, כי כשימימה מלמדת על הסידור ארון, שסידור הארון זה הרבה פעמים כמו סידור הנפש, אז אנחנו שומרות בארון כל כך הרבה בגדים, כי אולי יום אחד אני אחזור למידה כשהייתי בת 20, ומה שזה עושה זה מכביד על הארון ומקשה עליי למצוא את הבגדים שבאמת אני אוהבת, וכשאני לא במידה, אפרופו שאני לובשת משהו לוחץ, כל היום אני לא נושמת טוב, וזה כל כך יפה, המקום הזה של המידה, כי זה גם מידה בבגד, הבגד הוא פשוט דוגמה ממש. ממש דוגמה מעולה. של הרוח שפשוט מתגלמת בחומר. כן, תחשבו אפילו כמה זה כל כך פופולרי בעולמנו, שאנחנו מתכחשות למידה שלנו. יש לנו בדיוק. איזה עיסוק יתר בשמאל, במדיום, בלארג', במה זה אומר עליי,
וגם המידה הזאת, אנחנו אומרות, לא, אני לא מדיום, אני שמאל, לא, אני לא לארג', אני מדיום, אני... כאלה. וזה, אני לוקחת את מה שאת אומרת, כי זה נורא יפה, וכל כך אמיתי ואותנטי לחיים של כולנו, שאחד הדברים הכי חשובים זה לדעת מה המידה שלנו, אבל על אמת, מה המידה שלנו בבגד, וגם לדעת מה המידה שלנו, מה מתאים לי. הרי כדי שאני אדע את המידה שלי בלבוש, אני צריכה לדעת מה גבולות הגוף שלי, איפה הוא מתחיל, איפה הוא נגמר. אותו דבר בנפש, אני צריכה לדעת כמה כוחות עומדים לרשותי. היום קמתי חלשה, אז מה זה אומר? שאת המטלות שיום לפני שמתי לעצמי אני עדיין אבצע, כי זה מה שצריך, בלי להתחשב במידה שקמתי איתה היום. זאת אומרת, המידה שלנו מצד אחד היא ברורה במקומות מסוימים, ואלה הגבולות שלנו, הערכים שלנו, הנקודות שאנחנו שומרים עליהם. מן הצד השני יש מידות שמשתנות, כוחות האנרגיה שלנו הם לא זהות בכל יום, ויש אנשים שהם יותר ערים בבוקר ליטרלי, ויש כאלה שיותר ערים בלילה, ושיש להם יותר יכולת תפקודיות בלילה. אז אנחנו צריכות להיות ערות להכיר אותנו, להכיר את עצמנו. להכיר, נכון, ולא לשים על עצמנו מידות של אחרים. כי אם יש לידי מישהי שהיא כל כך, המידות שלה הן כל כך גדולות, יש לה כוח אנרגיה גדול, היא יכולה לקחת על עצמה המון משימות, המון פרויקטים, היא לא מתעייפת, אבל אני לא כזאת. לפעמים אני עלולה לטעות שאני אמורה גם להיות ככה. וזה מתחיל לעשות לנו כל מיני אי סדרים בתוך הנפש, ולייצר רגשות אשם ופקפוק עצמי וחוסר ביטחון וכל ההשוואות שמגיעות מהאגו. ולכן דיוק, לא סתם דיוק קשור ממש למידות. מה זה מידות? זה ממש לקחת מידה. אני יכולה, יש לי פה שולחן, יש לו מידות ברורות. אותו הדבר, עליי לדעת מה המידות שלי, אבל כדי לדעת מה המידות שלי, אני צריכה קודם כל לבוא פנימה. אני צריכה רגע להבין מה מתאים לי, אני צריכה לשאול את עצמי שאלות, צריכה לשאול לפחות את שלושת הגופים שלי. האם לגוף שלי זה מתאים, האם לנפש שלי זה מתאים, האם לנשמה שלי זה מתאים. זאת אומרת, אני צריכה לייצר כמו איזו ועידה פנימית בין כל החלקים כדי שתיווצר הרמוניה. ואני רוצה לקחת את זה רגע לעוד איזשהו כיוון, שהדיוק קשור גם למילים, לדרך תקשורת שלנו. והרבה פעמים כשאדם לא מדויק, ואתן יכולות להבחן או את עצמכן בזה, או את הסביבה שלכן בזה, הרבה פעמים כשאדם לא מדויק, הוא נותן לנו אינפורמציה לא ברורה, או לא בהירה. זאת אומרת, אנחנו מוצאות את עצמנו מנחשות, מנסות להבין רגע מה נאמר. קודם כל, אם אנחנו פוגשות את זה בחוץ, מול אדם מסוים שאמר לי משהו, שהעליתי נושא ורציתי לקבל תשובה, ועדיין נשארתי עם איזה חוסר בהירות, כי האינפורמציה שהוא מסר לי לא הייתה מספיק ברורה לי, לשאול שאלות. למה התכוונת? אמרת ככה וככה, מה זה בעצם אומר? או אז זה אומר שככה וככה? כי לפעמים אנחנו קצת זורמות עם חוסר הדיוק של אנשים אחרים, ומאפשרות לאינפורמציה הלא ברורה להמשיך להתקיים. ואז אנחנו כאילו משתפות פעולה, אנחנו גם לא מדויקות. ולכן לא סתם בעולם שלנו יש הסכמים ויש חוזים ויש הגדרות, ואלו דברים שעל פניו אולי יכולים להצטייר לנו כמאוד גשמיים, אבל זה אקט מאוד מאוד רוחני. לעשות הסכמים, לעשות חוזים, להגדיר הגדרות. ולכן כשבן אדם לא מדויק מולנו, תשאלו שאלות עד שברור לכם,
עד שבהיר לכם. זה נורא מעניין, זה לוקח אותי אפילו לילדים שיושבים בכיתה, שהרבה פעמים המורה נגיד מסבירה משהו, וזה לא ברור מאיזושהי סיבה, או כי לא הייתי בקשב, או כי פשוט זה לא היה ברור. מעטים הילדים שיעצרו את המורה או את השיעור וינסו לקבל הסבר נוסף. זה כמעט ולא קורה. ואני חושבת שזה משהו שהסביבה, התרבות שלנו, צריכה להביא ממנה יותר. אפילו כשאנחנו מדברות ואתן מזהות שזה שמולכם לא ברור לו בדיוק מה אמרתם, אפשר הרי לחוש את זה. אפשר לשאול, זה היה ברור מה שאמרתי? את צריכה, יש לך עוד שאלה? ממש להיות אנשים יותר ויותר מדויקים. עכשיו, כדי להיות אנשים מאוד מדויקים, אני צריכה לתכנן, אני צריכה להגדיר, אבל אם אני נשארת רגע בתקשורת, באיך אני בעצם הופכת להיות אדם שהשיח שלו יותר מדויק, בואו בכלל רגע נדבר מה זה שיח. תחשבו על שיח. שיח לרוב הוא מאוד סבוך. שיח בטבע. הוא מאוד סבוך. הרבה פעמים מסתתרים בו דברים. הוא לא גלוי. והרבה פעמים בתוך שיח, בתוך מילים שנאמרות, מסתתרים עוד הרבה מילים שלא נאמרות. לפעמים מסתתר שם התת מודע שלנו. לפעמים מסתתרות שם בקשות לא גלויות. פחדים לא מדוברים. ולכן שיח מטבעו הוא מקום שאפילו תחשבו, דיברתי מקודם על ניחושים, נכון? כשהשיח לא ברור אנחנו מתחילים לנחש. איפה הולכים הנחשים? בתוך השיחים, מתפתלים. גם נחש, ותכף אני אחבר לכם למה אני אומרת נחש ואיך אני מחברת אותו לניחושים. הנחש הוא לא הולך ישר, הוא בא ומתפתל. ובכל פעם שאנחנו מתפתלות, שאנחנו לא מביאות שיח ישיר, כנה וברור, אנחנו קצת מכניסות את הנחש לתוך מערכות היחסים שלנו. ולא משנה אם זה מערכת יחסים אקראית, זמנית, או של אנשים שבתוך החיים שלנו. ולמה אני מחברת את זה לנחש? כי המקום שיש בו הכי בהירות, שיש בו הכי שקיפות, זה אפשר להגיד שזה אפילו, בוא נלך רגע למעמד גן העדן, שבו אפילו אדם וחווה לא היו צריכים כסות, מרוב שהכל היה עירום, ורק כשנכנס הנחש שם ביניהם, התחילו לשים כסות ומערומים, ובעצם כל מערכת יחסים שיש לנו בתוך החיים, גם בינינו לבין עצמנו, גם מערכת היחסים שיש לנו אל מול אנשים אחרים, ואפילו אל מול מצבים, לא רק אנשים, אפילו דברים דוממים, כמו אוכל, תנועה, הרגל, יש לנו הרי מערכת יחסים עם הכל. כשאנחנו מנהלות מערכת יחסים, הבסיס זה מעמד גן עדן. זה בהיר, זה עירום, אבל הרבה פעמים כשאנחנו מכניסות שם שיח לא מדויק, אנחנו בעצם מכניסות את הנחש לגן העדן שלנו. אנחנו גורמות לאחרים לנחש מה אנחנו רוצות, מרגישות, צריכות. אחרים גורמים לנו לנחש מה עובר עליהם באמת, מה הם רצו להגיד ולא אמרו. האם הוא התכוון למה שהוא אמר, הוא לא התכוון למה שאמר, הוא בעצם החמיא לי או שהוא ביקר אותי. זאת אומרת, בכל מקום שאנחנו מזהות שיש חוסר בהירות, אנחנו צריכות לעצור. כי בהירות אמיתית זה בהירות. ומה זה בהירות? זה להיות ערה. להיות ערה למה שמתרחש בתוכי, להיות ערה למציאות שמסביבי, שמתרחשת, שאני חלק ממנה. ולכן בהירות היא אבן יסוד
בתהליך שנקרא להיות אדם יותר מדויק. וכדי להיות אדם יותר מדויק, אני צריכה להיכנס פנימה ולהיות יותר ערה. לשאול את עצמי מה פגשתי עכשיו, מה אני מרגישה, מה אני צריכה, מה אני רוצה. ממש לשאול אין סוף שאלות כמו איזה תחקיר פנימי, ולנסות להוציא מהשיח הזה כמה שיותר בהירות. וגם אנחנו להיות יותר ברורות. יש משהו שאתן רוצות? תגידו. תבקשו במילים ברורות, במקום שלא צריך לנחש למה התכוון המשורר. את זה אני משאירה לכם כשאתם כותבות שירים. אפשר לנחש שם, אבל שם זה כבר לא הנחש המתפתל, זה כבר מוגש כמו ארוחה שכל אחד יכול לקבל ממנה את המטעמים שלו. אבל כשאתן מגישות את הרצונות שלכם, את הצרכים שלכם, תדברו, שיח מדויק, תבררו את המילים, ולכן כדי להיות בשיח מדויק, אנחנו צריכות לתכנן את מה שאנחנו רוצות להגיד. נכון שזה יכול להישמע כמו הפוך מספונטניות, מטבעיות, אבל האמת היא שזה ממש, בעיניי זה הטבעיות. כי להיות בעולם שהאוטומטים שלנו נשענים על האחרים, על אישורים חיצוניים, על מה יגידו ומה יחשבו, הספונטניות הרבה פעמים היא נובעת עדיין משם, מהחוץ אל הפנים, ולעצור ולהבין רגע מה אני באמת מרגישה כלפי מה שקרה, או מה אני רוצה באמת, אני צריכה שזה יהיה מהפנים החוצה. מי שמתורגלת בזה, בסוף זה יהיה גם הטבעיות שלה, וזה כבר יקרה בלאו הכי. כי יש לה כבר גישה ישירה לקול הפנימי הזה שלה. אבל זה משהו שצריך לטפח כל יום, כל הזמן. אז אני לוקחת רגע נשימה עמוקה, אני מרגישה שיצא כאן נאום כזה גדול. אז פונה אליכן, זמן טוב ככה לשאלות, לשיתופים, אם יש כאלה, אז בשמחה. אני אשמח שוב להגיד משהו קטן, או אולי לא קטן בעצם, שזה מאוד מחבר אותי למקום של מה שאמרתי קודם על לכוון כלי נגינה, שכתבתי בצ'אט. זה את כתבת. פשוט אני על הזום של אחותי נועה, זה טיפה לא ברור לפעמים, אוקיי, אז נהדר, תודה. כן, תודה זה גם דיוק, אגב, לדייק מאיזה זום אני נכנסת. כלי נגינה שאי אפשר לכוון אותו בזמן שמנגנים עליו. איזה יופי, נכון. נכון? חייבים לעצור כדי לכוון ואז לראות אם הוא זה. ופה זה בדיוק מתחבר לי לאיך אנחנו בעצם נכנסות פנימה ומתחברות. אנחנו צריכות רגע לעצור. אי אפשר תוך כדי המרוץ כל הזמן להיות מדויקות, זה נורא קשה. העצירה הזאת, זה לדוגמה מה שלוקח אותי היום לעשות איתך את השיעור, שכל כך שמחתי שסוף סוף אני פנויה ב6 בערב, כי זה נדיר שזה קורה. זה גורם לי לעצור, מבחינתי אני יוצרת פה ומתכווננת. כשאני פוגשת אותך אני מרגישה התכווננות פנימית, לכן הנשמה כל הזמן רוצה לקרוא שיר שלך, לפגוש אותך. זה דוגמה טובה. ואז הכלי שלי מכוון, כמה שיותר עצירות מבחינתי ביום, רגע לנשום, ואז דרך לדייק. ממש, איזה יופי מה שאמרת. לחלוטין, כדי לכוון את הכלים שלנו, אנחנו צריכות לעצור, אנחנו כן. צריכות להיות במלאכת הדיוק, ומלאכת הדיוק לא קורית, לפעמים היא קורית תוך כדי תנועה, זה בסדר, אבל הרבה מאוד פעמים אנחנו נדרשות רגע לעצור, לעשות כיוון, להרגיש שנייה, כמו שעוצרים שנייה, לקחת נשימה, שנייה לא להיות באיזה אוטומט אינסופי,
יפה, תודה. תודה רבה על מה שאמרת, גם על המילים הטובות על הדרך. תודה רבה. מירי כותבת כאן, איך אני יכולה לדעת אם מה שאני מרגישה או פועלת הוא מדויק? לפעמים אני רואה רק את התוצאות כעבור זמן, בדיעבד. כן, כן מירי, תודה, תודה על השאלה. אני חוזרת אליה שוב, זה עוזר לי ככה להיות איתה. אז איך אני יכולה לדעת אם מה שאני מרגישה או איך שאני פועלת הוא מדויק? לפעמים אני רואה רק את התוצאות כעבור זמן, בדיעבד, כן. בא לי קודם כל אולי לומר בהכי פשטות, לא תמיד אנחנו יודעות. לפעמים אנחנו יודעות באמת בדיעבד. וזה המקום שבו אנחנו מדייקות את עצמנו תוך כדי תנועה. לפעמים אני חושבת שאני עושה איזושהי פעולה, וכעבור כמה זמן אני מגלה שהיא לא מדויקת או שהיא כבר לא מתאימה. אבל אם בכל זאת אני אנסה לענות על איך ברגע נתון אני יכולה להיות יותר מדויקת עם הפעולות שלי, או איך שאני מרגישה, אז אני יכולה להגיד לך שאחד הדברים שעובדים ככה בתוכי, שזה הכיוונים הפנימיים שלי, זה קודם כל באמת החוויה הפנימית הרגשית שלי. כשיש בתוכי יותר נשימה, כשאני חושבת נגיד על הפעולה הזו שאני רוצה לקחת, לעשות, וכשאני מרגישה איזה שקט בתוכי, או רגשות של התרחבות, אז אני יודעת שזה מדויק לי, כי מה שנקרא יש הסכמה, זה הדרך של הגוף להנהן לי, וזה הדרך של הנשמה להנהן לי, ו... ולפעמים קורה הפוך, לפעמים אני חושבת על איזה פעולה שאני צריכה לעשות, ואם אני אעצור רגע ואנסה רגע להבין מה אני מרגישה אל מול הפעולה, או אם אני רוצה לעשות אותה או לא, יכול להיות שאני אחוש בגוף שלי קיבוץ או איזשהו מתח, ואלה הדרכים, זאת אומרת בהקשבה מאוד מאוד מעודנת, אלו הדרכים שבהם הגוף, הנשמה שלנו מתקשרים איתנו ואומרים לנו זה מדויק תמשיכי, זה לא מדויק אל תמשיכי. זאת אומרת זה ממש פיתוח הקשבה פנימי לחלקים שלנו, וכמו שגם אמרתי, כי בואו כולנו אנושיות בסופו של דבר, אנחנו חיות את חיינו ובאופן טבעי אנחנו נפגוש גם חוסר דיוקים, כי ככה אנחנו גם מדייקות. אז יכול להיות שאנחנו נעשה משהו ואנחנו פשוט נצטרך להיות ערות לפעולה שקיבלנו ולהבין שלא, זה לא היה מדויק. אני למשל ישר אינטואיטיבית כזה עולה לי איזה פעם שבחרתי ללכת לאיזה מקום אחרי שהייתה לי היה לי איזה סימן שאלה ללכת או לא ללכת, ובסוף החלטתי ללכת, וכשהלכתי, כשהייתי שם כבר הבנתי שזו לא הייתה ההחלטה המדויקת, וזה בסדר, זה בסדר, אנחנו לא עוסקות כאן בלהיות מושלמות. דיוק זה לא להיות מושלם, אלא דיוק זה גם לדעת שאוקיי, זה לא הייתה באמת ההחלטה המדויקת שלי, אני אזכור את זה לפעם הבאה, זה בעצם הדיוק. אז לפעמים הוא קורה בהחלטה עצמה, ולפעמים הוא קורה גם קצת אחרי. אוקיי? תודה מירי, תודה. מקווה שזה ענה לך. שאלות נוספות, שיתופים, או שאני אמשיך? בואו נראה אם יש לכם. אוקיי, אז אני ממשיכה, ואני אשאיר בהמשך עוד איזשהו זמן. רק קוראת כי הצ'אט כזה מולי, לקח את תשומת ליבי. יש קצת רעשים ברקע, אז אם אפשר על מיוט, תודה. בדיוק, בדיוק, לא הבנתי. הבנתי. בדיוק, כי יש מהות לחוות חוסר דיוק ממנו לומדות מהו דיוק. הבנתי, כן. אוקיי. זה היה משפט לא מדויק. אבל הוא היה מדויק בכל זאת. והנה, זאת הפואנטה של מה שבעצם כתבת גם. מעולה.
אוקיי, אז אני ככה רוצה להמשיך עם עוד ככה כמה נקודות, אה, ו, ואני אעשה עצירה לקראת הסיום, אם תהיה עוד שאלות. אז אני רוצה להוסיף כמה דברים שוב על מה זה להיות מדויקת, ואיך אנחנו יכולות להיות יותר, להביא יותר דיוק לתוך החיים שלנו. אז התחלתי להגיד שלהיות מדויקת זה בעצם להיות אחראית. זאת אומרת, עליי להיות מתוכננת. ואחד הדברים שאני מבינה את זה, זה גם לקיים את מה שהבטחתי. הרבה פעמים אנשים לא מדויקים, מבטיחים הבטחות כי מכוונה טובה, כי הם רוצים, כי באותו רגע אולי יש להם איזה מצפון על משהו שקרה, והרבה פעמים מבטיחים הבטחות שהם לא באמת מסוגלים לעמוד בהם, ואלה מקומות שאני חושבת שטוב יהיה שנבחן את עצמנו. האם אנחנו נוטות להבטיח הבטחות ולא לקיים? ובא לי אפילו לומר גם לעצמנו, לא רק לאחרים. כי אחד הדברים שמתקשרים לדיוק ולאחריות, והיום אני ממש ממש יכולה להגיד שעשיתי עבודה מאוד מאוד עמוקה עם דיוק בתוך החיים שלי, ובעבר מתוך ריצוי ומתוך צורך ככה להיטיב עם האחרים, הייתי מבטיחה המון הבטחות שלא היו מדויקות לי, כי הייתי צריכה ליישם אותם אחר כך, ואחר כך זה לא היה פשוט מדויק. ואחד הדברים זה בעצם לבדוק עם עצמנו שאם אנחנו באמת מבטיחות משהו, אנחנו צריכות לבדוק שזה מותאם ליכולת שלנו ולרצון שלנו. הרבה פעמים הורים עושים את זה בשוגג, כאילו הם מבטיחים מחר אנחנו נלך לשם, או מחר נקנה את זה, אבל זה כיסוי, מכיוון שאם באמת הם יבדקו, יכול להיות, וזה הרבה פעמים קורה, מה שנקרא מניסיון אישי, זה שבמחשבה עמוקה, לא, מחר אי אפשר, כי בעצם יש לנו תוכנית כזאת או אחרת, או לי יש תוכניות וזה לא יתאפשר, ולמקומות שאנחנו צריכות לקחת עליהם אחריות. אנחנו צריכות, אני מאוד אוהבת את המשפט הזה, הבטחות צריך לקיים. אבל לא מתוך המקום של הנו נו נו הזה, הדורשני, של הבטחת אז תקיימי, אלא פשוט להבין את העומק ואת המשמעות של הבטחה. מה זה הבטחה? כשאנחנו מבטיחים משהו לעצמנו או לאחרים, אנחנו נועצות שם ביטחון. זה מלשון הבטחה. זאת אומרת, כשאני מבטיחה לעצמי משהו, ותחשבו על דברים שהבטחתן לעצמכן וקיימתן בסוף, איזה תחושת ביטחון זה נתן לכם? שאתן יכולות לסמוך על עצמכן, שעמדתן במילה של עצמכן, שהייתן קרובות לעצמכן. אותו דבר גם עם אחרים. כשאתן מבטיחות למישהו משהו ואתן מקיימות, הוא יכול לסמוך עליכם. אתן יוצקות ביטחון בקשר שלכם. וכמובן שלהפך, לפעמים אנחנו מבטיחות לעצמנו משהו, אבל זה לא אמיתי, זה לא מגיע מהקול הפנימי הטהור, לפעמים זה מתוך מושאליות, אנחנו משאילות פעולות או דמות של מישהו אחר ושמות אותה עלינו, ולא באמת בא לי ולא באמת מתאים לי, וזה משהו שאני חושבת שחשוב שנהיה ערות לו. וגם אם יש מישהו בחיים שלכם שנוטה להבטיח הבטחות ולא לקיים, לא לשתף עם זה פעולה. זאת אומרת, ברגע שהוא מבטיח משהו, תבקשו ממנו, אל תבטיח. אל תבטיח. לא מתוך כעס ולא כלום, אלא מתוך ההבנה של אני לא רוצה שתביא איזושהי הבטחה שאין לה כיסוי. אם תעשה, תעשה. לא תעשה, לא תעשה. אבל לא להיות במקום של כן מה לעשות, זה אנרגיה. כשמישהו מבטיח לך משהו, אתה נותן בו אמון, שהרבה פעמים אחר כך מתנפץ.
אז זו נקודה אחת, זה לעשות פעולות שמאורגנות היטב עם היכולת שלנו, אוקיי? זה אחריות. הדבר הנוסף זה, כמו שאמרתי גם מקודם, זה להכיר את האנרגיה שלנו, מה אני מסוגלת ומה לא. אני חושבת שבאחד השיעורים הקודמים שיתפתי אתכם למה אני עושה שיעורים בשעה כל כך לא פופולרית. זאת אומרת, כלפי חוץ כמעט באמת בודדים האנשים, למרות שיש פה עשרות רבות וזה תמיד משמח ומרגש, אבל מעטים האנשים שבשש בערב יכולים להיות פנויים. ו... ובכל זאת בחרתי את המשבצת הזאת כי אני רוצה להיות מדויקת לעצמי. אני יודעת שבשמונה בערב, שאולי זאת שעה שהיו יכולות להיכנס יותר אנשים, עבורי היא לא מדויקת כי אין לי בה את רמת האנרגיה שיש לי כרגע. אז זה גם משהו, להכיר את האנרגיה שלנו, את מה אני יכולה ומה אני לא יכולה, וגם להכיר את המגבלות שלנו. מה המגבלות שלי? לא לקחת על עצמי אובר ואחר כך להרגיש לא בסדר, שלא עשיתי, שלא סיימתי, כי שמתי לעצמי יעדים פשוט לא ריאליים, אוקיי? ועוד איזה נקודה שאני רוצה לתת כאן, זה שדיוק מתחיל מכוונות, הוא לא מתחיל מפעולה. הפעולה של הדיוק היא תוצר לוואי של הכוונה שהנחתי. ופה אני רוצה לתת את הפרשנות למילה דרך. מה זה דרך? זה דעי, ראי, כווני. זאת אומרת, ברגע שאני יודעת מה הכוונות שלי, מה החזון שלי, אוקיי? אני רואה את זה בעיני רוחי, אני יכולה לראות גם שזה בקשר עם המציאות, אני לא באיזה פנטזיה, ואז אני מכוונת את הכלים שלי. זאת אומרת, דיברנו על מלאכת הכיוון, נכון שלפעמים צריך לעצור, אז לפני הכיוון זה לדעת מה אני רוצה, מה נכון לי, מה אני צריכה, ואז לראות את זה, ואז לכוון את זה. זאת אומרת, להגדיר הגדרות, לשים גבולות, לחשוב על דברים בתוך החיים שלי, וממש לראות את החזון שלי בכל אחד מהדברים האלה. ואני רוצה לתת לכם ככה שתי פעולות, או זה לא בדיוק שאלות, כי אחת זה פעולה, אבל השנייה זה כן יותר שאלה שאני מפנה הרבה פעמים אליי, כשאני בהתלבטות למשהו, או כשיש לי איזה תהייה לגבי משהו, ואולי זה אפילו תוספת לשאלה שלך ממקודם מירי, על איך אני יודעת אם מה שאני רוצה לעשות נכון. הרבה פעמים אני שמה את הילדה שלי אל מול עיניי, ואני שואלת, האם הייתי רוצה שהבת שלי תעשה ככה וככה? או מה הייתי מייעצת לבת שלי אם היא הייתה בסיטואציה כזאת? זאת אומרת, לפעמים אנחנו צריכות קצת את ההורות הפנימית שלנו, שתעזור לנו לכוון את הכלים. אז הרבה פעמים אני לוקחת ושמה כזה אותן אל מול עיניי, ולפעמים זה ככה באמת מדייק ועוזר לי. ואתן יכולות לקחת את השאלה הזאת לכל דבר בתוך החיים שלכם. אם יש לכם איזשהו הרגל, זה לא משנה, זה יכול להיות דבר קטן, הרגל בערבים, לשתות אלכוהול, הרגל בערבים, לעשות איזו פעולה מסוימת. האם הייתן רוצות שהבת שלכם תעשה את זה? האם הייתן מייעצות לבת שלכם לעשות את זה? זאת אומרת, כל מקום שהתשובה היא כמעט באופן גורף תהיה לא, זה לא כל כך מדויק גם לכן, אוקיי? הדבר השני זה להניח כוונות. אני פותחת כל יום בלהניח כוונה ליום שבפתח.
זה ממש מבחינתי לכוון את העולם הפנימי שלי. וזה לא רק איזה בקשה, אני מניחה כוונה שיהיה לי יום נפלא ומדהים, אלא זה ממש כוונה של גם איזה חלק בי יותר ער כרגע ואני מרגישה שאני צריכה לעבוד איתו. לפעמים זה אינטואיציה, משהו שעולה, לפעמים זו רק מילה, כמו חיבור, כמו כלילות, ואז זה ממש כיוון שלוקח ומלווה את כל היום שלי, והוא עוזר לי לבדוק במהלך היום בעצירות קטנות, האם אני בכלילות, האם אני בחיבור. זאת אומרת, זה ממש כמו מילת מפתח, לפעמים משפט, לפעמים זה כמה מילים, וזה עוזר לי, לפעמים אני כותבת אותן, ואז זה ממש מולי כל הזמן, וזה עוזר לי להיות מכוונת לדבר הזה, ולפעמים אני פשוט זוכרת אותם בתוכי. אז גם להניח כוונות בפתח היום, אני חושבת שזה נפלא. בי זה מאוד תומך ועוזר. זה להניח כוונה למסע הזה של היום. זה קצת עוצר לנו את האוטומטים. זה רגע לפני שאנחנו ישר ניגשות לכל העשייה המרובה שמחכה לנו. שנייה לבדוק את העולם הפנימי. מה הכיוון שלי להיום? האם אני מבקשת יותר מנוחה? האם אני, ואז זה פשוט ייקח אותי גם לפעולות בהתאם. זה בדיוק הדרך, הדעי ראי כווני. זה ממש לדעת את מה שלומי כרגע, מה הכיוון הפנימי שלי, לאן הוא הולך. ואולי נקודה אחרונה למפגש של היום, ואולי אם יהיו לכם שאלות אז בשמחה. אי אפשר לדבר על דיוק פנימי אלינו כלפי עצמנו אל מול אחרים מבלי גם להשתמש במשפט שהכל מדויק, להיות באיזשהו הלך רוח פנימי, להיות באיזה תדר בחיים שיודע שבאמת באמת הכל מדויק. תסתכלו על הטבע סביבנו, תסתכלו על גוף האדם, כמה הוא בנוי בצורה מדויקת, כמה כל כך הרבה תהליכים בתוך החיים שלנו, במבט חוקר ועמוק, מאוד ככה נדמים כמדויקים, כארוגים באלף, בצורה ככה מובנית ומתוכננת בקפידה רבה. ובעצם באמת אני חושבת שזה הלך רוח כשאני נמצאת בו הוא מאוד מאוד עוזר לי. אני יכולה להגיד שאני כמעט חיה על פיו. זה התזכורת הזאת שבאמת הכל מדויק, שיש אמנם את הדברים הפנימיים שנמצאים באזור השליטה שלי, בכוח השפעה שלי, ושם אני יכולה להשפיע, שם אני יכולה לדייק את הפעולות שלי, את כל מה שנובע מתוכי. אבל יש אזור שהוא לא בשליטתי, זה המציאות, זה הדברים שהחיים מביאים לפתחי, וזו גדה שאין לי אליה גישה, אבל אני יכולה רק לסמוך על התנועה של החיים, שגם אם היא מביאה לי גלים ושנייה מוציאה מבלנס או מאיזשהו תכנון שלי, שגם בחשיבה העליונה יכול להיות שזה עוזר לי לדייק משהו נוסף. לא עולה לי דוגמה ספציפית, אבל כן עולה לי התחושה הזו שלפעמים קורים בתוך החיים שלנו איזשהו מצבים שבאמת ברגע הראשון אנחנו מתבאסות שהשתבש, מתבאסות שלא יצא, שהתבטל או מה שזה לא יהיה, ואנחנו כזה נכנסות למוד של תלונה או של איזה ככה עצב ובאסה או מה שזה לא יהיה, ובאמת כעבור כמה רגעים, כל דבר והמשך הספציפי שלו, אנחנו באמת מבינות שדווקא מה שהשתבש יצא מדויק, יצא טוב. זה כמו נשפך לי קצת יותר מלח, אבל בסוף זאת המליחות המדויקת.
אז כאילו קצת לסמוך על העולם, ש... שיש לו גם את הצעדים המדויקים שלו, גם אם ברגע עכשווי לא תמיד זה נראה ככה. אז זה ככה גם נקודה, כן, הכל משתבש לטובה, מיכל כותבת, נכון, נכון, ממש ככה. אוקיי, אז הנה עוד נשימה ככה עמוקה. זמן טוב לשאלות אם יש, ככה שיאספו לנו ויארזו לנו את השיעור. אני יכולה אפילו לחשוב על באמת איזשהו תרגיל או איזשהו כיוונון פנימי שתוכלו לקחת איתכן. וקודם כל לחשוב על נושא מסוים בתוך החיים שלכן, שאתן מרגישות שהייתן רוצות להביא בו יותר דיוק, ותרגישו ספונטנית, כאילו כזה מה שצף, וכשהנושא הזה ברור, וזה יכול להיות אוכל, מערכת יחסים, לבוש כמו שדיברנו, זה יכול להיות כל דבר, אחר כך ממש תיכנסו לחקירה פנימית, ואין מה לעשות, עבודה רוחנית זה לחרוצים בלבד, אין מה לעשות. אז לחרוצים ולחרוצות שבינינו, זה לקחת את הנושא הזה, ולשבת וממש לברור בשאלות פנימיות. ממש כמו שאמרתי מקודם, אחד, מה יאפשר לי להביא כאן יותר דיוק? איך זה נראה כשזה מדויק? אתן זוכרות שנתתי מקודם את הדוגמה על הלבוש, וממש שמתי לי שמה את הערכים שלי. שמתי נוחות, ושמתי בגדים טבעיים, ושמתי צבעים ספציפיים, כי ככה בעיני רוחי, זאת אומרת כשאני למשל מקשיבה לחלק הכי גבוה שבי, לאני העליון שלי לצורך העניין, ככה הוא מכוון. הוא מכוון שיהיה לי נוח, אלה הערכים הגבוהים שלי, אז אותו דבר תעשו כזה copy paste, אבל בהתאמה לנושאים שאתם רוצים לדייק בהם. שזה יכול להיות, אם למשל בחרתם יותר דיוק במערכת יחסים, אז סביר להניח שאולי אחד הערכים שם זה כנות, ויכול להיות שערך נוסף זה אולי כבוד או התחשבות, ויכול להיות שתפרטו עוד נקודות, ואז זה אומר שאתן צריכות לקחת אחריות על מה שכתבתן, בלי קשר לאיך האחר. כי להיות מדויקת אפילו במילים זה לא להגיד לאחר מי הוא, אלא זה להגיד לאחר מה אני חושבת או מרגישה כלפי הדבר הזה או הזה שהוא אמר או עשה. זה שיח תקין, שיח תיקוני, בריא. ולכן זה ממש לפרוט את השאלות בצורה כזאת, חופשייה, אפילו שאלות שעולות מתוככן, אין לי באמת איזה פורמט ככה ספציפי, זה נורא תלוי נושא, ואז גם לבדוק מה גורם לי לא להיות מדויקת. ואז סביר להניח שהכאבים שלכם יעלו. יכול להיות שפחד, פחד מעימות, והרבה פעמים כשאנחנו מפחדים מעימותים ואנחנו נמנעים מלהיות מדויקות, אנחנו מביאים הרבה עימותים לבפנים שלנו. אנחנו מייצרות הרבה אי שקט בתוך העולם הפנימי שלנו, וזה מחיר שאנחנו משלמות. ואולי שווה להגיד שלהיות אדם מדויק, יש לזה מחיר. אבל יש לזה מחיר גם לא להיות אדם מדויק. ואתן יכולות גם את זה להכניס כשאלה. מה המחיר שאני אשלם על הדיוק שלי? ומה המחיר שאני אשלם על חוסר הדיוק שלי? ואז אתן תחליטו איזה מחיר אתן בוחרות, מסוגלות לו לשלם. כי הרבה פעמים הדיוק שלנו הוא יכול, במרכאות אני אומרת, לפגוע באחר.
זה יכול להיות פחות מדויק למישהו אחר. כי יכול להיות שמישהו אחר, הדיוק שלו הוא ממש ממש שונה. ובאמת לפעמים זה קורה. זה קורה. יכול להיות שהדיוק שלי זה לא ללכת לאירוע הזה עם בן בת זוגי, נגיד. ועבורו זה נורא מדויק שאני אבוא. אז במי אני אבחר? ברור שתמיד זה בעצמי, כן? זו הייתה שאלה רטורית. אבל לעשות את זה חכם, לעשות את זה נכון. ואני רוצה גם לגלות לכם איזה משהו שאני למדתי במהלך השנים. זה כשאני מדויקת עם עצמי, גם כשזה מנוגד לדיוק של מישהו אחר, באותו רגע אני הייתי אחת המורות הכי חשובות של האדם הזה. מכיוון שכשאנחנו מדויקות, אנחנו עוזרות למי שלידינו להיות מדויק גם, כי זה מעניק השראה. אם אתן תרגישו בנוח להגיד למישהו אחר לא מתאים לי ולהיות מדויקות כלפי עצמכן, גם הוא ירגיש בנוח וירגיש אותנטי להביא את הדיוק שלו אל מולכם. ואז הכנסתם הרבה יותר בריאות למערכת היחסים שלכם. הרבה פעמים כל החוסר דיוקים האלה זה כי אנחנו לא רוצות לפגוע, כי שני הצדדים לא רוצים לפגוע אחד בשני. אז לא אומרים, אז השיח הוא סבוך, אז לא בהירים, מביאים חצאי אמיתות. וזה נורא נורא חשוב, אתן צריכות תמיד לזכור שאנחנו מתהלכות כאן כמורות. וכשאתן עושות משהו עבור עצמכן, באותו רגע אתן עושות את זה גם עבור אנשים אחרים. אם הם יבחרו ללמוד מזה, נהדר, לא יבחרו ללמוד מזה, בסדר, זה לא אזור שאתן צריכות להתעסק איתו, אבל אני ממש אומרת לכם מניסיוני, זה תמיד עזר לאנשים לידי לגדול. הדבקות שלי בכנות, הדבקות שלי בלהיות מדויקת, זה עוזר לאנשים אחרים גם להזדקף אל מול האמת הפנימית שלהם, ולהיות גם מדויקים. אז זה לככה מילים אחרונות לשיעור הזה. אז בודקת איתכן ככה בפעם האחרונה, מילות סיכום, שאלות אחרונות אם יש. אוקיי, ואם לא, אני אמנם תכננתי שיר מסוים, אני מודה, אבל תוך כדי השיר... אני אגיד שהיית מאוד מדויקת, וממש, ממש, זה עשה לי כל כך הרבה דיוקים. וואו. כן, כן. לצערי לא יכולתי להשתתף מההתחלה, אבל זה היה כזה תמציתי, כזה וואו, וואו, וואו. תודה סופר רבה. מדויק, סופר מדויק. תודה לך. נועה, ממש ממש תודה. אני חייבת להגיד שכל שיעור והנושא שלו זה אנרגיה, זה אנרגיה, זה נכון. כמו להניח כוונה, ואני מרגישה שמהרגע שהבנתי שהשיעור יעסוק בדיוק, האנרגיה הזאת הובילה אותי אולי אפילו לדייק את השעה, הובילה אותי להגיש בבהירות את התכנים, זאת אומרת יש חשיבות כל כך גדולה לכיוונים, זה בדיוק הפואנטה, אני שדיוק הרגשתי את זה. בתוך כיוון. אני הרגשתי את הפיינטיונינג הזה, זה היה... ואני נמצאת איתך לא מעט, וואו. כן, הרגשתי את הכוונה ואיך הכל היה בהלימה. תודה, ממש ממש תודה. תודה לך, תודה לך. מירי, כן, שואלת שאלה, אני אשמח לעזרה. היכן ומתי לפעול מעצמי? אין לי את התבונה להבחין בין מקרים להם נדרש האומץ לשנות, להפעיל כוח, לבין המקרים שבהם עליי להתפלל לשלווה ולקבל את המציאות בדיוק כפי שהיא. אוקיי. אוקיי, מירי. זאת אומרת, אני מקווה שאני ככה מבינה את השאלה שלך, אבל אחד הדברים שאני מזהה בתוך המלל הזה שכתבת, זה שאת שואלת מתי בעצם להרפות ומתי לפעול.
נכון? אני מקווה שלפחות ככה אני הבנתי את השאלה. יופי, את אומרת כן, כן. אז מתי לפעול ומתי להניח? אז התשובה שלי היא ממש, ממש בהירה, זה משהו שאני לוקחת אותו תמיד לחיים שלי. כשאני מרגישה שאני במאמץ, זה הזמן להרפות. זה מבחינתי הנוסחה. הנוסחה היא שאם אני מרגישה מאמץ, זה הסימן שלי להרפות, להניח, מכיוון תראו, יש אותנו בתוך החיים, אבל התפקיד שלנו הוא מסוים, הוא לא בכל הגזרות. יש את התפקיד של החיים ויש את התפקיד שלנו. לפעמים התפקיד שלנו מסתיים בקו מסוים, ושם אנחנו צריכות להרפות ולתת לחיים, וסליחה מי שלא במיוט רק, ולתת לחיים לעשות את הצעדים שלהם. כשאני מרגישה שאני כבר במאמץ, סימן שהחיים כזה אומרים לי סטופ. אז ממש אפשר להרגיש את זה, אפשר להרגיש כשאנחנו מתאמצות, זה ממש מורגש, נכון? כשאנחנו מנסות בכוח, שיש איזה אובר, אני מזכירה לכם את הנוסחה המילונית למהו דיוק, לא יותר ולא פחות. זאת אומרת, לעשות פעולות, אם יש לי הרגשה שלא פעלתי מספיק, אז יכול להיות שכן נדרשת פעולה. אבל אם עשיתי פעולות והדברים לא מתקדמים ויש בתוכי איזה מידת לחץ, זה ממש הזמן להרפות. סימן שהגעתי לסף, אוקיי? מיכל, אוי חמודה, אני כאילו קולטת שזו לא שאלה, שזו מחמאה ואני פתאום נבוכה להקריא. אז שנייה אני אקרא בלב. לא, אני אקריא בקול. אין לי מספיק מילים לומר עד כמה השיעור היום היה מדויק לי, כי מחר יש לי שיחה מאוד חשובה שדורשת ממני דיוק פנימי, אפילו בסיכון שהצד השני לא יקבל את הדיוק שלי. מאוד התחברתי להיותי מורה לאחר וזה חזק מאוד. כל כך תודה על מה שכתבת עכשיו. זאת זכות נורא נורא גדולה, לדעת שזה משפיע טוב. ושיעור על דיוק יכול להיות לא מדויק, אז אני ממש שמחה שאתן ברגע הזה ושזה היה לכן באמת ככה בתזמון נכון ומותאם, וברכה והצלחה מחר. אני חושבת שבסופו של דבר הדיוק הפנימי זה כל העבודה שנדרשת מאיתנו. אם נכמת את כל מסע החיים, זה באמת כל מה שנדרש מאיתנו. בסוף החיים הרי מנתבים את הדברים כמו שהם מנתבים את הדברים, ולנו נשאר רק להיות בדיוק פנימי, לעשות פעולות נכונות, להיות בהקשבה לעצמנו. כל השאר זה כבר עבודה של החיים. אז תודה על מה שכתבת. אוקיי, בואו נראה איפה השיר הזה שעלה לי תוך כדי השיעור. הרגשתי שהוא גם נכתב מהמקום הזה. הנה הוא. אוקיי. גם זה מבוסס על סיפור אמיתי, כמו כל השירים, אבל יש כאלה שאפשר להגיד קצת יותר. וקוראים לו לקח לי הרבה חיים. לקח לי הרבה חיים להבין שהעקבים מנמיכים אותי, ושבגדים צמודים מדי מדגישים את חסרוני. לקח לי הרבה חיים להבין שאני הכי יפה כשאני לובשת אמת, כשאני מקושטת בחן מהותי. הכי הרבה זמן לקח לי לדעת שכדי להתקרב לאחרים אני לא צריכה להתרחק מעצמי. לא משנה מה הכסות שתבחרי, עקבים, סנדלים, תהלכי יחפה, לבשי צמוד, לבשי מעוברר, העיקר שתדאגי, שהיא לא תחביא אותך. תמיד תבחרי ללבוש אותך, להתקשט במי שאת, ככה את הכי יפה. אז עם המילים האלה אני מודה לכם מעומק הלב על הנוכחות שלכם, על השיתופים, על השאלות, על האנרגיה והאור שאתן הבאתן לכאן ומניחות כאן פעם אחר פעם. שמחה גם על המצטרפות החדשות שלנו לערב.
וכתמיד מזמינה אתכן להגיע גם לשיעורים הבאים שמתקיימים מדי שבוע. זה תמיד גם עוגן וגם איזשהו מרחב שאני מרגישה שהוא מתנה בתקופה הזאת, שאנחנו יכולות להזין אחת את השנייה, להתמך, ושיש מקום שאפשר רגע לעשות את העצירה של הכוונון, של הדיוקים הפנימיים שלנו. אז אני מאחלת לנו שבוע מדויק ועם הרבה חיבור פנימה, הרבה הקשבה לעצמנו, ולהביא את המורות שלכם לאן שאתן הולכות, אבל תמיד תהיו מורות נעימות, כאלה שנעים ללמוד מהן. אז גם שם צריך דיוק. אז מודה לכם מכל הלב, ושיהיו ימים טובים, אמן ואמן. תודה רבה. תודה רבה, שניקה. שניקה. תודה רבה, שניקה, תודה רבה. שניקה, המילה נעים היא לא סתם מילה. זו התפתחות, לנוע, וכל מילה שלך הולכת איתי הלאה. אני מאוד מעריכה את השיעור הזה. תודה. הוא היה מאוד מדויק, תודה אף על פי שהתחיל באיחור. הוא היה אחד השיעורים או שלא. התחיל בזמן. בזמן שלו. התחיל בזמן שלה. כן. כן. תודה רבה. ביי, אהובה. ביי. ביי. תודה רבה. לילה טוב, כל טוב. לילה טוב.